אני אומרת לך את הדברים הבאים בתור מגייסת, ואני רוצה שתסמכי עליי. לא כדאי ללכלך על מקום העבודה הנוכחי שלך, גם אם יש לך את כל הסיבות בעולם לעשות את זה. במקום זה, תמסגרי את השאלה כאילו שאלו אותך מה את בעצם מחפשת בתפקיד הבא שלך. לדוגמה, במקום לא הסכימו לתת לי העלאה, את יכולה להגיד, אני אוהבת ללמוד ולהתפתח ומחפשת מקום עבודה שיאפשר לי לעשות זאת במסגרת הארגון. במקום להגיד שאת עובדת במקום עבודה רעיל, תגידי שמאוד חשוב לך לעבוד בארגון ערכי שמעודד מעורבות ושיתוף פעולה בין העובדים והמחלקות השונות. במקום לספר על מנהלת שעושים מיקרו-מנג'מנט, את יכולה להגיד, וכמובן, רק אם זה נכון, ששמעת דברים טובים על סגנון הניהול בחברה, ושאת חושבת שזה מאוד מעצים ותורם להצלחת החברה, ותשמחי להיות חלק מארגון כזה. אני מקווה שהצלחתי להעביר את הנקודה, ובכל אופן אני כאן כדי לעזור לך ולהתמודד עם איזשהו דילמות לגבי איך למסגר את התשובה, ושיהיה בהצלחה.